יצא מבחינה ציבורית נגד המוסכמות, נגד המקובלות, זה היה לפני עשרות שנים בנושא של חקיקה דתית. בסופו של דבר התברר שכדרכם של הרבה רעיונות שהוא אמר אותם, ואמר אותם אני חושב שעדיין היו בוסר בציבור, דברים שהתקבלו אחר כך, דווקא הנושא הזה נושא שהיום כל כך פשוט וברור, אבל צריך להבין שלפני כ-30 שנה הנושא הזה של החקיקה דתית זה היה ההישגים של המפד"ל ביחס למפלגות החרדיות, ביחס לאגודה, זה היה מה יצליחו לחוקק מבחינה דתית, עוד איזה חוק, עוד משהו, עוד אוטובוסים שפה לא ייסעו, הדברים האלה הם הדברים שעמדו על הפרק. ואבא זכרונו לברכה התנגד לגישה הזאת. הוא טען שאם אנחנו רוצים לדאוג באמת ליהדות של המדינה, זה לא בצורה כזאת ולא בדרך של כפייה. אחת הדוגמאות שהוא הביא לזה, זו הייתה איזו ישיבה של רבנים בתחילת שנות ה-50 שהייתה אצל סבי, אצל חותנו, בבית ברחובות, הרב צבי יהודה מלצר, הוא היה הרב של רחובות, הוא היה מייסד של ישיבת הדרום. הייתה שם ישיבה של רבנים, של רבני ערים, על איזה גזרה, כביכול שנגזרה על הציבור. עד אז היה מקובל, אני מביא את זה רק כדוגמה, עד אז היה מקובל שנשים בבית יולדות, היה מחלקות לידה בבתי חולים, היה גם בית יולדות נפרד, נשים היו נמצאות 7-8 ימים אחרי הלידה והברית הייתה נעשית בבית החולים. ומשרד הבריאות החליט שמעתה היולדות יישארו בבית חולים רק 3-4 ימים ולא יותר. והייתה אספת רבנים, מה יהיה בנושא הברית? איך יהיה? אנשים לא ימולו עכשיו. זה שאנשים מקיימים ברית מילה זה משום שכולם נשארות בבית החולים עד הזמן הזה, עד היום השמיני, ואחרי הברית משתחררים, מה יהיה? לא צריך לספר לכם את התוצאות של מה שקיים היום, שרוב רובו, הרוב המכריע, 99% של הילדים היהודיים שנולדים הם נימולים. אבל תארו לעצמכם שהיה חוק שהיו מצליחים אז להשפיע על חברי הכנסת שלנו, להוציא חוק שחייבים למול. איך זה היה נראה? ברוך השם, הדברים האלה רצים. זה אחת הדוגמאות שאבא הביא בדברים הללו. וכל אותם דברים ציבוריים שאבא יצא, דרך אגב, בנושא הזה, אז גם הוא הצליח לגבש איזושהי קבוצה שיצאה, זה נקרא הגות, אני לא יודע אם זה זכור עוד הסיפור הזה, יצאו עם כרוז, יצאו נדמה לי רק שני כרוזים בנושאים ציבוריים יצאו, היה הרב אריאל היה חתום על זה, הרב יעקב אריאל, הרב פילבר, חנן פורת, היו שם איזו קבוצה של אנשים מהחוג שלנו שהצטרפו לזה, זה לא החזיק מעמד. בכל אופן, זה עורר בזמנו הרבה מאוד תערומת על הגישה הזאת, לוותר על האפשרות לחקוק חקיקה דתית. אני רוצה קצת במקורות שלפניכם לעמוד על היסודות ההלכתיים, משום שכל אותם דברים שלפעמים נראו כאיזה מין שליפה פוליטית או אמירה פוליטית, הדברים תמיד היו מעוגנים ברמה ההלכתית והיה להם בסיס רחב. אני מתייחס עכשיו בעיקר למאמר בספר רסיסי טל, פרק ל"א בעניין מצוות התוכחה. זה נושא שאני במשך הרבה זמן עבדתי עם אבא ז"ל ולמדתי איתו את זה. בסופו של דבר אני כתבתי כאן את הדברים בספר. דרך אגב, מי שרוצה את הספר בהיברו בוקס, אני העליתי את זה להיברו בוקס, אתם תוכלו להוריד את זה משם, סימן ע"א, תוכלו לראות את הדברים במקור, יש כאן אריכות גדולה. אני רוצה לעמוד על הפער, הייתי אומר פער כמעט בלתי נסבל, בין האידיאל של ההלכה
ובין היישום שלו בשטח כפי שאנחנו מתייחסים אליו. תראו את המקור הראשון על הפסוק, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם, ואמר כל העם אמן. אומר הרמב"ן, אמר רבסי בשם רב תנחום ברכיה, למד ולימד, שמר ועשה, והיה סיפק בידו להחזיק, הייתה יכולת בידו לגרום, לדאוג לשמירת התורה ולא החזיק, הרי זה בכלל ארור. ודרשו בהקמה זאת, ארור אשר לא יקים, זה בית המלך והנשיאות, שבידם להקים את התורה ביד המבטלים אותה. ואפילו היה הוא צדיק אמור במעשר, היה יכול להחזיק התורה ביד הרשעים המבטלים אותה, הרי זה ארור. ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשותם. אדם שיכול לגרום לכך שאנשים ישמרו תורה, חייב לעשות את זה. הדוגמאות לכך בחיים הציבוריים הם למחביר. אני רק אזכיר דוגמה אחת שעד היום הרבנות בכל מיני מקומות מתלבטת לגבי המדיניות בדברים האלה. האם לתת הכשר לבית מלון שיש שם חילול שבת, לתת הכשר למטבח כשיש שם בתחומים אחרים חילול שבת? האם להתנות את ההכשר בזה שלא יחללו שבת? הסבר המקובל, מה הקשר בין חילול שבת לבין המטבח? אז יגידו לכם, אם אי אפשר לסמוך על בעל בית המלון כי הוא מחלל שבת, אז אי אפשר לסמוך במטבח. מה הקשר? השאלה, איך המשגיח שעובד שם? מי האנשים שעובדים במטבח? לכאורה, על פי הדברים האלה של הרמב"ן, אנחנו מחויבים, אם יש באפשרות הרבנות לגרום לכך שלא יחללו שבת, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת. מה עושים עם הדילמה הזאת? אבל יותר מזה, תסתכלו בספר המצוות לרמב״ם במקור 7. אומר הרמב״ם, שציוונו להוכיח החוטא, זה מצוות התוכחה. ציוונו להוכיח החוטא או מי שירוצה לחטוא, למנוע אותו ממנו במאמר ותוכחה. ואין ראוי שיאמר אחר שאני לא אחטא, אם יחטא אחר זולתי, מה לי עם אלוהיו. זה הפך התורה. אבל אנו מצווים שלא נחטא ושלא נעזוב זולתנו מאומתנו שימרה. דברים שהם כל כך בניגוד לחינוך הדמוקרטי שלנו, והאיש באמונתו יחיה, עד כדי כך שאף אחד כבר לא זוכר שזה לא פסוק בכלל. אומר הרמב״ם, אין ראוי שיאמר אחר שאני לא אחטא, אם יחטא אחר זולתי, מה לי עם אלוהיו. זה הפך התורה. זה המצב האידיאלי, שאנחנו צריכים לדאוג למישהו, לכל אחד, כל מה שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו צריכים לעשות, כדי שיהודים ישמרו על התורה. אנחנו נמצאים עכשיו בימי בין המצרים. אני אביא כאן את הגמרא בשבת, בדף נ"ה עמוד ב'. ובעצם הגמרא הזאת היא הגמרא, אחת הסוגיות המרכזיות כאן בנושא הזה. והנושא שעליו מדובר כאן בסימן הזה, ברסיס איטל, זו השאלה האם חייבים להוכיח אדם שלא ישמע. ישנה מצוות תוכחה. האם חייבים להוכיח, כשברור לי שבן אדם לא ישמע, האם אני חייב להוכיח אותו? אני חושב שכל אחד יכול לתאר לעצמו איזה יהודי שעובד באיזשהו מקום, מלמד באיזשהו מקום, בציבור לא דתי, עובד בבנק, עובד בהייטק, אם הוא יתחיל להעיר לשכנים שלו על ימין ועל שמאל, לקיים מצוות תוכחה, למה ככה ולמה ככה, הוא מספר שהוא נוסע בשבת לים, אז תגיד לו, תשפיע עליו, תתחיל. הבן אדם הזה לא יחזיק הרבה זמן בעבודה. נודני כזה יפדרו אותו, זה לא יחזיק מעמד. אבל צריך לזה גיבוי הלכתי, מה עושים? האם יש מצווה להוכיח למי שלא ישמע? אומרת הגמרא בשבת,
אמר לרב זרע לרבי סימון, לוכחים לומר להן את דבר הישגלותה. רב זרע אומר לרבי סימון, תוכיח את הריש גלותה. ריש גלותה, מי שמכיר את ההיסטוריה של הריש גלותה, זה לא היה להיכנס בהן, כמו שאומרים, זה לא היה מהדברים הנעימים, והיה בזה אפילו סיכון. לוכחים לומר להן את דבר הישגלותה, אמר ללא מקבלי מיני. הם לא יקבלו ממני, אני לא מוכיח אותם. אמר לאף על גבדה, לא מקבלי לוכחים לומר. ואמר רב אחא ורבי חנינא, מעולם לא יצתה מידה טובה מפי הקדוש ברוך הוא וחזר ולראה חוץ מדבר זה דכתיב, ויאמר השם אליו עבור בתוך העיר, בתוך ירושלים, והתווית אתיו על מצחות האנשים הנאנחים והנאנקים על כל התועבות הנעשות בתוכה. זה מדובר על חורבן בית ראשון. אמר לו הקדוש ברוך הוא לגבריאל, לך ורשום על מצחן של צדיקים תף של דיו שלא ישלטו בהם על אחרי חבלה, ועל מצחן של רשעים תף של דם כדי שישלטו בהם על אחרי חבלה. אמרה מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה נשתנו אלו מאלו? מה פירוש מה נשתנו אלו מאלו? אמר לה, הללו צדיקים גמורים והללו רשעים גמורים. צדיקים גמורים, שיהיה להם תף של דיו שלא ישלטו בהם על אחרי חבלה. אמרה לפניו, מידת הדין, אמרה לפניו, ריבונו של עולם, היה בידם למחות ולא מיחו. אמר לה, גלוי וידוע לפניי שאם מיחו בהם לא יקבלו מהם. יש כאן ויכוח בין מידת הדין לבין הקדוש ברוך הוא. מידת הדין אומרת, הם היו צריכים למחות. הקדוש ברוך הוא אומר, הם לא היו שומעים. אומרת מידת הדין, מי אומר שהם לא, איך הם ידעו ש... שהם לא ישמעו, הם היו חייבים להוכיח. אמרה לפניו ריבונו של עולם, אם לפניך גלוי, להם יגלוי. והיינו דכתיב זקן בחור ובתולה, טף ונשים תרוגו למשחית, ועל כל איש אשר עליו הטף אל תיגשו, וממקדשי תחלו, וכתיב, ויחלו באנשים הזקנים אשר לפני הבית, אני רב יוסף, אל תקרי מקדשי אלא מקודשי, אלו בני אדם שקיימו את כל התורה כולה, מאלף ועד תף. למה? מידה טובה לא יצאה מפי הקדוש ברוך הוא וחזר בו, חוץ מדבר זה בשעת החורבן, על אותם אנשים צדיקים, שבסופו של דבר הקדוש ברוך הוא הסכים למידת הדין, משום שהם היו חייבים להוכיח, למרות שהיה ברור שהתוכחה שלהם תיפול על אוזניים ערלות. מה לומדים, מה ניתן ללמוד מתוך הגמרא הזאת? שצריך להוכיח למי שלא ישמע, או שלא צריך להוכיח למי שלא ישמע? כאן עם הדברים שבתחילת הסימן בספר רסיסי טל, וכאן זה מתחיל עם שאלה, שאלה שהיא למדנית הלכתית. מצוות התוכחה, אם תראו את הרמב״ם במקור 8, אומר הרמב״ם, הרואה חברו שחטא או שהולך בדרך לא טובה, מצווה להחזירו למוטב ולהודיעו שהוא חוטא על עצמו במעשיו הרעים, שנאמר הוכח תוכיח את עמיתך. מצווה, הרמב״ם אומר, מצווה להחזירו למוטב. להחזירו למוטב, מה המשמעות של להחזירו למוטב? להחזירו למוטב זה טעם מטעמי המצווה, זה שייך לטעם המצווה. למה יש מצווה תוכחה כדי להחזירו למוטב? או שהמצווה הזאת היא לא טעם, אלא זוהי ההגדרה של המצווה. אני אסביר את ההבדל. אם אנחנו מדברים על טעם למצוות התוכחה, והטעם של מצוות התוכחה כדי להחזירו למוטב, אנחנו לא רשאים לדרוש בטעם הדקרא. יש מחלוקת רבי שמעון וחכמים אם דרשינן טעם הדקרא או לא דרשינן טעם הדקרא. רבי שמעון אומר, אלמנה ענייה לא ממשכנים אותה, עשירה ממשכנים אותה, משום שעשירה, אנחנו דורשים טעם הדקרא, אין טעם לא לקחת משכון מאישה עשירה. חכמים אומרים לא דורשינן בהלכה כך, שלא דורשינן טעם הדקרא. אין לנו רשות
לנווט את המצווה לפי הטעם שלה. טעמי המצווה זה עניין נפרד. השאלה אם טעם המצווה זה להחזירו למוטב. דרך אגב, יש גם כמה מאחרונים שאומרים עוד דבר, עוד סברה ששייכת למצוות התוכחה, דווקא דבר שאני מקדים שאני לא מסכים לזה, שיש עניין במצוות התוכחה לא רק להוכיח אדם כדי להחזיר אותו למוטב, אלא יש עניין במצוות התוכחה גם לא להחזיר אותו למוטב. יש עניין להוכיח כדי שאני לא אעבור, כדי שזה לא יעשה לי שריטה בנפש. כדי שאני לא אעבור על זה בצורה שלווה, על דברים כאלה שעוברים לידי. יש דבר שאפשר לראות, אמנם לא בבני ברק, אבל בירושלים אפשר לראות את זה, זה יודעים. שטריימל הולך ברחוב, רואה אוטו, שבס, שבס, שבס. אומר לעצמו, שבס, שבס. מה זה? זה מצוות תוכחה? יש כאן מצוות תוכחה? הוא מוכיח כלפי עצמו, שהוא, כדי שהוא, זה לא יעבור לו על יד ה... כדי שהוא יהיה רגיש לדברים האלה. יש בדברים האלה משהו אמיתי, משום שאנחנו מרוב דיבורים על דמוקרטיה ופלורליזם וכל מיני דיבורים מהסוג הזה, אנחנו גם מאבדים רגישות לכל מיני דברים שאנחנו אמורים להגיב וצריכים להגיב ולא מגיבים עליהם. דוגמה שנתקלתי איתה בנושא הזה, נדמה לי שזה היה באותה תקופה שבחדשות דיווחו על הנשיא קצב, על כל המעשים שלו. היה מצב כזה שבן אדם היה שומע חדשות והיה צריך לקפוץ ולסגור את הרדיו כדי שהילדים שלו לא ישמעו. זה היה היום ונורא, התיאורים הפלסטיים שבחדשות היו. הלך אחת הידידים שלי ושלח תלונה לרשות השידור. יש גבול לאותם דברים שאפשר להגיד בחדשות, יש תוכניות, זה עוד עניין. אבל בחדשות לתאר כל מיני דברים בצורות שאי אפשר לשמוע אותם, אני צריך לסגור את הרדיו, לקפוץ ולסגור כדי שהילדים שלי לא ישמעו מה קרה שם. מה הייתה התשובה? אמרו לו, אתה היחיד שמתלונן על זה. אנחנו דברים כאלה עוברים על ידינו, ואנחנו לא שמים לב לדברים האלה. יש כאן עניין אמיתי. הרב כותב באורות התשובה, יש לו שם משפט, שמשפט יפה, משפט חזק. הרב מדבר על סבלנות הגונה וקנאה חיה נגד כל מתועב ורע. צריך לדעת לשלב את שני הדברים האלה. סבלנות הגונה וקנאה חיה נגד כל מתועב ורע. טוב, נחזור לענייננו. אני חושב שהמטרה של מצוות התוכחה זה לא כדי שאני לא אפגע נפשית כתוצאה מזה שאני אראה ענייני עבירה. המטרה היא להחזירו למוטב. אבל השאלה היא, האם להחזירו למוטב זה טעם של המצווה? ואם זה טעם של המצווה, כפי שאמרתי, אנחנו לא רשאים לדרוש בטעם הדקרא. יש מצווה, מצווה תוכחה צריך לקיים. כן יעזור, לא יעזור. כתוב, הוכיח, תוכיח את עמיתך, זה מה שאני צריך לעשות וזה מה שמוטל עליי. או להחזירו למוטב זה לא טעם של המצווה, אלא זוהי ההגדרה של המצווה. מהי מצוות התוכחה? מצוות התוכחה היא להחזירו למוטב. אם אתה לא מחזירו למוטב, לא קיימת את המצווה. אם תראו את לשונו של הרמב״ם, שוב, במקור 8, בהלכות דעות, הרואה חברו שחטא או שהלך בדרך לא טובה, מצווה, הרמב״ם לא אומר מצווה להוכיחו, הרמב״ם אומר מצווה להחזירו למוטב. וכאן זה החידוש שנמצא כאן ברסיס איטל, בפשט ברמב״ם, יש כאן עוד ראיות מראשונים נוספים שסוברים כך. המצווה היא להחזירו למוטב. זה לא טעם של המצווה, אלא זוהי הגדרה של המצווה. אם זו הגדרה של המצווה, אתה צריך להחזיר למוטב. אתה לא מחזיר למוטב, לא עשית שום דבר.
מאידך גיס, אני חושב שזה מרחיב גם את הקיום של המצווה לאופנים אחרים. לפעמים, דווקא בזה שאתה נחמד ואתה מאיר פנים, ואתה לא מאיר, בזה אתה יכול לקיים מצוות התוכחה. אולי מותר לי לספר, אשתי עבדה עם איזה עובדת סוציאלית, היא עובדת סוציאלית, היא עבדה עם איזה בחורה שעלתה לארץ מיוון, ממשפחה שרחוקה מיהדות כרחוק מזרח ממערב. והבחורה הזאת, היום הולדת שלה זה ביום כיפור, יחד עם אמא שלה היא הייתה הופעה עוגה ביום כיפור, והיו עושים יום הולדת ביום כיפור. אשתי לא אמרה לה שום דבר, במשך תקופה ארוכה. אחרי כמה שנים היא אומרת לה, השנה ביום כיפור אני צמתי. אני אמרתי, אם שרה יכולה, גם אני יכולה. ואחר כך זה חזר על עצמו בפסח. ובפסח היא אמרה, לא אכלתי חמץ. אם שרה יכולה, גם אני יכולה. אז אמרו לה שם החברות שלה, כן, אבל היה לך פיתות בפריזר, את השארת את זה. אמרה, לא היה לי חמץ בבית. יכול להיות שיש קיום מצוות התוכחה. אם מצוות התוכחה היא להחזירו למוטב, אז כל מה שאני עושה מתוך חשבון שבסופו של דבר יכול להועיל, זה שייך למצוות התוכחה. הבעיה היא, ביחסים שבין דתיים לחילונים, אם הם מרגישים שאתה נחמד, לא כי אתה נחמד, אלא אתה נחמד כדי להחזירו למוטב, זה כבר בעיה של עצמה. אבל המצווה, ההגדרה של המצווה היא להחזירו למוטב. זוהי המצווה, לא להוכיח, אלא המצווה היא להחזיר למוטב. אם נחזור גם ללשון של הרמב״ם בספר המצוות, הרמב״ם אומר, מקור 7, שציוונו להוכיח החוטא, או מי שירצה לכתוב ולמנוע אותו ממנו במאמר ותוכחה. שוב, המצווה היא למנוע אותו ממנו במאמר ותוכחה. זוהי המצווה. אתה צריך לחשוב איך לעשות את הדברים האלה כדי להחזירו למוטב. לאו דווקא כדי לקיים נטו מצוות תוכחה. לפני הרבה שנים התארח אצלנו בישיבה הרב שלמה פישר, יהודי מאוד מקורי בכל מיני תחומים, רן בישיבת איטרי, לא יודע אם היום הוא עדיין נותן שיעורים, אבל יהודי שדיין, חשיבה מאוד מאוד מקורית בכל מיני תחומים. והייתה לי הזדמנות, ככה, תוך כדי ליווי בדרך, לשאול אותו כמה שאלות. שאלתי אותו, אמרתי לו, כתוב בשולחן ערוך, שהרואה את חברו לבוש כלאיים, זה כבר יותר מתוכחה, זה הפרוש המיסור, כתוב שבשולחן ערוך יורדיה, רואה את חברו לבוש כלאיים, קופץ וקורע ממנו בשוק. כך כתוב בשולחן ערוך. אמרתי לו, אני פוגש יהודי כזה, אני רואה אותו ברשות הרבים לבוש כליים, ואני יכול לקפוץ ולקרוע ממנו את הכליים ולסלק ממנו את זה. אבל באותו יום, בערב, אני הזמנתי אותו לכוס קפה אצלי. ואני, תוך כדי כוס קפה, אני אוכל להסביר לו את הדברים. שאלו אותי איך להסביר את העניין של כלי בגדים, אני לא יודע. אין לי הסבר לדברים האלה. חוקות. אבל אני אשב איתו על כוס קפה, אני אגיד לו, תשמע, זה בכל זאת, ככה מסורת, ככה כתוב בתורה, זה דבר לא טוב, יש לי מה לומר לו, מה אני צריך לעשות? מה שכתוב בשולחן ערוך? או לעשות את על כוס קפה להסביר לו. אומר לי, בלי ספק, להסביר לו על כוס קפה. כך הוא אמר. הוא אמר לי באותה הזדמנות גם כמה דברים יותר מחודשים בדברים הללו. זו מצוות התוכחה, אתה צריך להחזיר למוטב. לעשות דברים שלא יועילו, אין לזה טעם. הדבר הזה, אני מוכרח לומר, זה מחלוקת ראשונים. אני מציג את זה בצורה פשוטה, אבל ישנה מחלוקת ראשונים, האם צריך להוכיח למי שלא ישמע, או לא להוכיח למי שלא ישמע. תוספות על הגמרא בשבת במקור 4, שנמצא לפניכם, אומרים התוספות, ואף על גב דלא מקבלי לוכחין אומר, זה על דברי רבי זרע לרבי סימון, לוכחין אומר, לאן הדבר איש גלותה, ואף על גב דלא מקבלי מנאי, אומרים תוספות, היינו איך תספק אם מקבלי, כדאמר בסמוך לפניהם מגלוי, אבל איך דוודאי לא מקבלי,
הנח להם שיהיו מוטב שיהיו שוגגים ואל יום מזידים, כדאמר בפרק המביא כדיין ובפרק שואל גבי תוספת יום הכיפורים. מה שאומרת הגמרא בביצה, זה נמצא אצלכם כאן במקור 5, הננש שאוכלות ושותות עד חשיכה, דבר מפורש בתורה, דבר שלא מפורש בתורה, מוטב שיהיו שוגגים ואל יום מזידים. תוספות אומרים שצריך להוכיח רק אם יש איזה הווה מינה שישמע, היינו אחד הספק אם מקבלי. זו שיטת התוספות שלא צריך להוכיח למי שלא מקבל. המשנה ברורה מביא את זה בתף רש י' ח' בהלכות יום הכיפורים, שם מובא הדין הזה של הגמרא בביצה, בביאור הלכה המשנה ברורה מביא את התוספות. עוד דעה בראשונים בעניין הזה, מקור 12, כתבתי שם יראי מצווה י' א', אבל זה לא יראי אלא זה הסמג. אני בדרך כלל כשאני נותן מראה מקומות לשיעור, אני עושה מזה משהו אידיאליזציה, תמיד יש לי טעות. אני אומר לחבר'ה שיש לי טעות במראה מקומות כדי שאני אדע לפי הזמן שבאים אליי אם הם מכינים את השיעור או לא מכינים את השיעור. אם באים לשאול את הטעות בשעה 9, בשעה 10 או בשעה 11, השיעור 12, לפי זה אני יודע מה מידת השקיעות שלהם בחומר, בלימוד. בכל אופן, אצלי תמיד יש איזה טעות. סמג, זה הסמג במצווה י' א'. הוא אומר הסמג, אם ברור לו למוכיח, הוא מביא את היראים. אם ברור לו למוכיח שלא יקבלו ממנו ועוברים שוגגים, טוב לו לשתוק. כדי גרסין על זה בפרק המביאה, אם בבצל אפילו ביסורי דורייתא, תנח לישראל שיהיו שוגגים ואל יהיו מזידים. אבל אם העוברים מזידים הוא ברור לו שלא יקבל, אף על פי שפטור מעונש שמיטה כדמוכח במסכת שבת, באותה שהבאתי למעלה, זה הגמרא שראינו במסכת שבת, מכל מקום מעשה דוכיח תוכיח לו מפטרי, ואף על פי שמוסיף על עונשן שלא יקבלו, על יתהו לרשע וימות. לקח ציווה התלמוד השתיקה בשוגגים דווקא. כלומר, הדעה הזאת זה הפוך ממה שאמרנו. הוא אומר, זה בעצם, זו דעת היראים, שבשוגג יש לי כלל של מוטב שיהיו שוגגים ואל יהיו מזידים, אבל אם אדם מזיד, חייבים להוכיח אותו אף על פי שלא ישמע. והוא לומד את זה מהגמרא במסכת שבת, כך הוא מוכיח מאותה גמרא. ואומר על זה הסמג, ואני אומר שאין זוכים עיצה טובה, כי אף במזידים צריך לשתוק. כדאמרינן בפרק הבא לבהמתו, שחובה על האדם שלא לומר דבר שלא נשמע, שנאמר על תוך החלץ פן ישנאך. אומר הסמג, אני אומר לא, שגם באיזה עצה טובה שבמזיד לא הוכיח, אבל אף במזיד, כי אף במזיד צריכים לשתוק. כדאמרינן בפרק הבא לבהמתו, חובה על האדם. הגמרא ביבמות נמצאת לכם במקור 2, אמר רבי לעם משום רב לזר ורבי שמעון, כשם שמצווה על האדם לומר דבר נשמע, כך מצווה על האדם לומר דבר, שלא לומר דבר שאינו נשמע. רבי אבא אומר חובה, שנאמר על תוך החלץ פן ישנאך, הוכח לחכם ויאבקה. יש גמרא מפורשת שאומרת שלא להוכיח, שיש מצבים שחובה שלא לומר דבר שאינו נשמע. כמובן, כאן כבר יש לנו בעיה בסוגיות. מלט, הגמרא בשבת אפשר להסביר לכאן ולכאן. השאלה אם הקדוש ברוך הוא אומר, הוויכוח בין הקדוש ברוך הוא למידת הדין, מי צודק פה? הקדוש ברוך הוא אומר שהם לא היו צריכים להוכיח. מידת הדין אומרת, הם היו צריכים להוכיח. מי אומר שהם לא היו מקבלים? הם לא יודעים אם יקבלו את התוכחה או לא יקבלו את התוכחה. אבל בגמרא בביצה, במקור 5, אותה גמרא ידועה, מוטב שיהיו שוגגים ואל יהיו מזידים. יש לנו כלל, ותכף נראה את הכלל הזה בשולחן ערוך. כתוב בשולחן ערוך שכשמדובר על איסור דאורייתא שלא מפורש בתורה, הכלל הוא מוטב שיהיו שוגגים ואל יהיו מזידים. אבל אם אנשים מזידים, צריך להוכיח אותם. או בדבר המפורש בתורה, צריך להוכיח על דבר המפורש בתורה. ההנחה היא הראש מסביר, משום שדבר המפורש בתורה הם ודאי מזידים. אז אי אפשר להגיד מוטב שיהיו שוגגים ואל יהיו מזידים.
אף על פי כן, אם אנחנו חוזרים לתוספות במסכת שבת במקור 4, תוספות אומרים, לומדים מהגמרא בשבת שלא צריך להוכיח למי שלא ישמע. ותוספות מביאים, איך הדוודאי לא מקבלי ענך להם, מוטב שיהיו שוגגים ואל יהיו מזידים. רק אני צריך להבין, התוספות מדברים את זה, את הדברים האלה תוספות אומרים בקשר לגמרא בשבת, ובגמרא בשבת בזמן החורבן, המדובר שם על מזיד, לא על שוגג. מה זה מוטב שיהיו שוגגים ואל יהיו מזידים? אז אומר המאיר, מוטב שיהיו שוגגים ואל יהיו מזידים, יש גם הבדל, גם במזיד, יש הבדל בין מזיד עם התראה או מזיד בלי התראה. מוטב שיהיו מזידים בלי התראה מאשר מזידים עם התראה. זה צריך לומר שלזה תוספות מתכוונים כאן. דעת התוספות ודעת הסמק שלא צריך להוכיח למי שלא ישמע. אני רוצה עכשיו לעבור לדברי הנימוקי יוסף במסכת יבמות על אותה גמרא של חובה על האדם שלא לומר דבר שלא נשמע, ולאחר מכן לעבור למקור 9 לראות איך הדברים האלה נפסקו בשולחן ערוך. אומר הנימוקי יוסף, דבר הנשמע למי שמקבל מצווה, דכתיב הוכח תוכיח אפילו 100 פעמים, אבל למי שאינו מקבל מצווה וחובה שלא להוכיחו. זה יוצא מהפשט בגמרא ביבמות. שואל הנימוקי יוסף, יקשו זכרונם לברכה מעד האמרינן במסכת ערכים, חייב להוכיחו עד שיעקנו או יקללנו. אומר הנימוקי יוסף, התם ביחיד, אבל לרבים לא. יש הבדל בין יחיד לרבים. ביחיד אני חייב להוכיח, אין תירוצים, ביחיד אתה חייב להוכיח עד שיעקנו, עד שיקללנו. לרבים, כל החישובים, כל הדברים שאמרנו זה לרבים. ועד אמרינן במסכת שבת, לוכיחין אומר לנה דבר יש גלותה, ואמר לו נקד למיני, ואמרינן אפילו אחי לוכיחין אומר, לכאורה בגמרא ביבמות, אומר אני מוקי יוסף משמע שחייבים להוכיח גם למי שלא ישמע. אם אני לוקח את הקטע של רב זרע שאמר לרבי סימון, הוא דרש ממנו להוכיח בכל מקרה. וכאן אומר הנימוקי יוסף שני דברים. תשימו לב לשורה האחרונה בנימוקי יוסף. התם, כלומר, התם בגמרא בשבת, בסיפור של רב זרע ורבי סימון, שלא הוכיחם כלל, אלא שהיה מכיר בהם שלא ישמעו, ומשום דאולי ישמעו. שמה הוא לא הוכיח, הוא היה צריך להוכיח, כי הוא ידע, הוא היה מכיר בהם שלא ישמעו, אבל אולי ישמעו, לכן הוא בכל זאת היה חייב להוכיח. או משום שלא יהיה להם פתחון פה, היה חייב להוכיח, לפחות אפילו פעם אחת. יכול להיות שאין מצווה להוכיח למי שלא ישמע, אבל פעם אחת חייבים להוכיח. אם אני בא לזרוק מהישיבה איזה בחור ש... כל זמן חורף לא היה בישיבה, הופיע בישיבה אחת לכמה שבתות ופעם, שלוש פעמים במנחה הוא היה בא, שלוש פעמים בחודש, ואני זרוק אותו מהישיבה, מה הדבר הראשון שהוא יגיד לי? לא אמרת לי. למה לא אמרת לי? הוא צודק, הוא יהיה צודק אם אני אגיד לו ככה. צריך קודם כל דבר ראשון להגיד. אחר כך. נראה הלאה. דבר פה אומר, אני מוכסף פעם אחת, משום דאולי ישמע, משום שלא יהיה פתחון פה, היה חייב להוכיחו פעם אחת. תראו איך הדברים האלה נמצאים בשולחן ערוך, סוף דברי אני מוכי יוסף כאן. בשולחן ערוך, בסימן תף רש י"ח, יש לכם את זה במקור 9. נשים שאוכלות ושותות עד שחשיכה. והם אינם יודעות שמצווה להוסיף מחול על הקודש, המדובר ביום הכיפורים, תוספת יום הכיפורים דאורייתא. כתוב בשולחן ערוך, אין ממחים בידם כדי שלא תבואו לעשות בזדות. זה הכלל שהגמרא אומרת, מוטב שיהיו שוגגים ואל יהיו מזינים. אומר הרמ"א, והוא הדין בכל דבר איסור, אמרינן מוטב שיהיו שוגגים ואל יהיו מזינים. ודווקא שאינו מפורש בתורה, אף על פי שהוא דאורייתא, אבל אם מפורש בתורה מוחים בידם, דבר מפורש בתורה, הזכרתי את הראש שאומר שאם זה מפורש בתורה, ודאי מי שעושה את זה הוא מזיד, ומזיד חייבים להוכיח.
ואם יודע, מסיים הרמ"א, ואם יודע שאין דבריו נשמעים, לא יאמר ברבים להוכיחם רק פעם אחת. אבל לא ירבה בתוכחות מאחר שיודע שלא ישמעו. זה דברי הנימוק יוסף. אבל ביחיד חייב להוכיחו עד שיקנו או יקללנו. סוגריים, זה הר"ן בסוף פרק הבא לבנתו. החליפו את הר"ן עם הנימוק יוסף. בכל אופן זה לא הרמ"א כתב את המקורות האלה. הדברים האלה של הנימוקי יוסף נפסקו בשולחן ערוך. אם כן להוכיח, פעם אחת לפחות חייבים להוכיח. זה מה שנפסק להלכה. איך אנחנו יכולים עכשיו לבוא לתמרן כאן? הדברים מפורשים. פה זה יחיד או רבים? זה ברבים, ביחיד. בכלל, ביחיד אנחנו בבעיה עוד יותר גדולה. ביחיד הדברים האלה לא נאמרו. אומר הנימוקי יוסף, ביחיד עד שיקנו או יקללנו. מה אני עושה ביחיד? אומר הגר"א במקור 10, הדברים האלה מופיעים ברסיסי קהל, אומר הגר"א על השולחן ערוך, מאחר שיודע, הרמ"א אומר לא ירבה בתוכחות מאחר שיודע שלא ישמעו. הוא תירוץ ראשון של רן ששם לא הוכיחם כלל ומשום דאולי ישמעו. בלשונו של הנימוק יוסף, התירוץ הראשון, הטעם הוא שלא הוכיחם כלל, אלא שהיה מכיר בהם שלא ישמעו, משום דאולי ישמעו. זה מה שפסק הרמ"א, אומר הגר"א, אלה הם דברי הנימוק יוסף בתירוץ הראשון. מוסיף הגר"א, והתירוץ השני, זה משום שלא יהיה להם פתחון פה, חייב להוכיחם פעם אחת. וכתירוץ ראשון כתבו תוספות בשבת שם. אומר הגר"א, תירוץ ראשון של הנימוקי יוסף, זוהי שיטת התוספות בשבת שלא חייבים להוכיח למי שלא ישמע. כלומר, הגישה הבסיסית, מה שנפסק, הנימוקי יוסף דעת, הנימוקי יוסף בהסבר הראשון, מבוסס על העיקרון שלא חייבים, כשיטת התוספות, לא חייבים להוכיח למי שלא ישמע. וזה מה שאומר הרמ"א. כשיש ספק, אז חייבים להוכיח פעם אחת. אולי ישמעו, תוכיח פעם אחת, נראה מה הלאה. אבל כשברור שלא חייבים, אבל כשהדברים הם ברורים, שבן אדם לא ישמע, בעצם אין מצוות תוכחה. הדבר הזה מחלוקת ראשונים, במקור 11 יש לכם כאן את הביאור הלכה למשנה ברורה שם שמדבר על העניין הזה. אבל על פי דברי הגר"א, גם הפסק של הרמ"א בשולחן ערוך מבוסס על העיקרון הזה, וזה בעצם מה שנאמר בנימוקי יוסף, שלא חייבים להוכיח לאדם שלא ישמע. את כל הבעיות לא פתרנו, מה ההבדל בין יחיד לבין רבים. כאן, אם אני חוזר לרמב"ם, זה כאן ברמב״ם, אין הבדל בין יחיד לבין רבים. הרמב״ם אומר, אם אני חוזר להגדרה של הרמב״ם, מצוות התוכחה היא, אומר הרמב״ם, עורך חברו שחטא או שהלך בדרך לא טובה, מצווה להחזירו למוטב. לא להוכיח, המצווה היא להחזירו למוטב. אתה תעשה את הכל כדי להחזירו למוטב. אם כדי להחזירו למוטב, פירוש הדברים שעדיף כרגע לא להגיד, אז חובה לומר דבר שלא נשמע. על פי הדברים האלה, זה יהיה גם ביחיד. המצווה, זוהי המטרה של המצווה, זה לא טעם הדקרא, אלא זוהי ההגדרה של המצווה. המצווה היא להחזירו למוטב, וכך צריך להסתכל על מצוות התוכחה. עם זה, כמובן, צריך להיות זהיר, לא לאבד את הרגישות, כפי שהבאתי לכם את דברי הרב באורות התשובה, סבלנות הגונה וקנאה חיה נגד כל מקור עבורה, לדעת שאני רואה דברים שהם לא בסדר. אני רק צריך לדעת איך להגיב ומתי להגיב עליהם. כשאנחנו לסיום, כשאנחנו מדברים על ההיבט הציבורי של הדברים, יש כאן תשובה מעניינת מתשובות הרשב"א במקור 13. אמנם לשונו של הרשב"א כאן היא קצת קשה, אבל אני אקרא את זה. הרשב"א אומר כאן דא, חסרה מילה נדמה לי. דא כי לשון רכה תשבור גרם,
ולעולם כל מישר ומישר. לא יודע מה ההסבר של זה. הוא פנה דרך לפני העם להסיר המכשלה את העם. צריך להעלות מן הקלה אל החמורה, ואין נוטלים כל הכוונה, כל החבלה ביחד. ואחר כוונת הלב הדברים אמורים. אומר הרשב"א, בציבור אין נוטלים כל החבלה ביחד. יש סיפור מעניין בהקשר הזה שמספר הרב דוב קץ בספר תנועת המוסר על רבי שרון סלנטר. רבי שרון סלנטר, בגלל סיבות בריאות, הוא 10 שנים היה בעיר ממל בגרמניה, שהייתה עיר נמל, והיהודים שם היו באים לבית כנסת בשבת בבוקר, ואחרי התפילה הולכים לעבודה בנמל, עושים את כל מה שכל העבודות שעושים ביום חול. שבת ראשונה שרבי שרון סלנטר הגיע לשם, כך מספר הרב דוב קץ, זה נשמע כאילו זה אקטואלי מימינו אלה, ביקשו מרבי שרון סלנטר לדבר. לדבר על חילול שבת. רבי שרון סלנטר שאל אם יש כאן ליטאים. אמרו לו, יש ליטאים. אמר, יש ליטאים, אני לא מדבר, אני לא אומר שום דבר. לא רצה לדבר. שבת אחרי זה, עוד פעם ביקשו ממנו לדבר על חילול שבת, עוד פעם הוא שאל אם יש שם להתווכס. אמרו לו, לא, השבת אין כאן. אז הוא קם לדבר. אז בשבת הראשונה הוא אמר, רבותיי, אני מבין, אתם הולכים לעבודה, בשבת, לפחות, אל תכתבו. אל תכתבו בשבת, אתם פורקים, טוענים. בשבת שאחרי זה, הוא התחיל לדבר איתם, אמר להם, אתם הולכים לעבודה, אבל לטעון את הסחורות על האוניות אתם מוכרחים, האוניות הולכות, אבל לפרוק את הסחורה אל תפרקו. ועבר איתם ככה שלבים שלבים עד שהיה שם ציבור שהגיע לידי שמירת שבת. זה דברים שאי אפשר להגיד כשיש איזה ליטווק שם. השאלה הראשונה שלו עם ישראל סלנטר, אם יש שם איזה ליטווק, אחרת איזה קנאי, שאחרת אי אפשר להגיד את הדברים האלה. זה מה שאומר הרשב"א, אין נוטלים כל החבלה ביחד, זה לאט לאט. אני שמעתי משהו מבהיל מיהודי ש... אתה מכיר אותו מרב צוריאל? הוא אמר לי ש... שאל, ושאל רב ניסים קרליץ, הוא אמר לי, הייתה שאלה, נדמה לי זה היה מהבן שלו, הוא התעסק עם בעלי תשובה, ובעלי תשובה מתחילים להתעניין, התחילו לשאול על טהרת המשפחה, מה להגיד להם? אז הוא אומר שרב ניסים קרליץ אמר לו להגיד להם שהוא לא שמע ולא יודע מזה שום דבר. אני קצת קשה לי להאמין לסיפור הזה, אבל זה אדם שאפשר לסמוך עליו, על המילים שלו. הוא אומר ככה, אמר רב ניסים קרליץ, דל תשובה בפגישה הראשונה שמתחיל להתעניין, מתחיל לשאול על תרת המשפחה, ויש להם איזה מין עולם שחור בנושא הזה. תגיד, לא יודעים, לא ראינו, לא שמענו, לא יודעים. הרשב"א אומר בציבור לא לקחת, איך לשונו של הרשב"א, אין נוטלים כל החבלה ביחד, אני ממשיך ברשב"א, ואחר כוונת הלב הדברים אמורים. כבר ידעת מה שאמרו בנזיר, גדולה עבירה לשמה ממצווה שלא לשמה. מעניין שהרשב"א עד כדי כך מביא את הגמרא הזאת בהקשר הזה. מביא כאן אחר כך גמרא בעבודה זרה, בסוף נזכור לעניין אדוננו, דוד אדוננו מלכנו, אשר נהג להעלים עין מיואב ושימי אף על פי שהיו בני מוות, והטענה שאמר כי היום ידעתי שאני מלך על ישראל, כי לכל זמן מזומן, ואומר הרשב"א, העלמת עין מן העובר לעיתים מצווה, והכל לפי צורך השעה. זה תשובת רשב"א. כשמדובר בענייני ציבור, וברור שהבסיס של הדברים, שכשמדובר בענייני ציבור צריך לחשוב על התועלת, אבל לא רק איזה מין חשיבה ריאלית כדי להיות נחמד, אלא הדברים האלה מעוגנים ומבוססים בהגדרה של מצוות התוכחה. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם.